אורן. אנחנו עם אליהו הנביא. עם אליהו הנביא, מלכים א', הפרק השבעה עשר, שאמרה נעמי שמר. ראינו בפעם הקודמת איך אליהו הנביא מגיע וככה מגיח משום מקום וגוזר את הבצורת, ודיברנו על המשמעות של הבצורת במאבק מול הבעל, ואז ראינו איך הוא מסתתר בנחל קרית. כן, זה היה מילה מסתתר, זו מילה שבה הקדוש ברוך הוא השתמש, כן, והסתרתה בנחל קרית אשר על פני הירדן, ואולי יש איזה קשר. אמרנו בין הנחל, כן, הקרית, הקריתה וכולי, כל הדברים האלה, ואולי זה רומז לאיזה מקום, אולי כנראה ליד יריחו, איפה שעם ישראל חצה את הירדן, ואז זה אומר שבאמת הוא יוצא מהארץ, איפה הוא, כן, בעצם. ויהי מקץ ימים, ויבש הנחל, כי לא היה גשם בארץ, ותיארנו, ואליהו הנביא רואה איך לאט לאט הנחל מתייבש, ודיברנו, כן, על ה... עורבים שמביאים לו, שזה אולי איזה סימן לאכזריות וכו'. בכל אופן, בכל הדברים האלה, אליהו כנראה זה לא, הרמז הקטן הזה, שהנחל מתייבש, לא משכנע אותו. אין, מי שאומר פה את, כמובן, את הדברים האלה זה רשי. רשי פה אומר שבעצם הדרך של הקדוש ברוך הוא לדבר עם אליהו הנביא, זה על ידי זה שהנחל מתייבש. ואליהו כנראה, למרות שזה שנה שלמה, אליהו לא משתכנע. אז אנחנו בפסוק ח'. ויהי דבר אדוני אליו לאמור. קום לך צרפתה אשר לצידון וישבת שם. הנה ציוויתי שם אישה אלמנה לכלכלך. כן, אז הקדוש ברוך הוא שולח אותו לצרפת אשר לצידון. אנחנו מכירים את המקום הזה, זה מקום שנקרא סרפנד. היום כנראה צרפת נמצא בלבנון. כן, לא צרפת שלנו, שאנחנו קוראים לה אותה מדינה, אלא יישוב ליד צידון. רבי משה אלשיך פה דורש את הישמות, כמו שנחל קרית, אנחנו אמרנו מלשון קריתה, אז הוא אומר, צרפת, הוא רומז לו שעם ישראל כבר נצרף, עם ישראל כבר מזדכך, אשר לצידון, מלשון צדה, אולי זה צרפת, כן, גם יכול להיות. זה גם חל על זה הגעה המהירה יותר של הרעב לאזורים האלה, של ההתייבשות, או שזה רק בירדן? למה? בצרפת יש הצידון יותר קרובה, כלומר, שם עוד אמור להיות אוכל. זה פחות נורא שם, כן, בוודאי, כלומר, הוא נגמר המים באזור, דיברנו על זה בפעם הקודמת, שבאזור עבר הירדן המזרחי, אז המים נגמרים מהר מאוד. אז פה באמת הוא שולח אותו לצרפת אשר הצידון, זה אזור שהוא ליד הים, זה מן הסתם אזור שבו עדיין יש עוד מה לאכול. כן, לכן הוא שולח, כן, שולח אותו לשם. והבדלים קטנים, שימו לב שלא כתוב שם, לא כתוב בציווי של הקדוש ברוך הוא, לא כתוב לך מזה, כן? פעם הקודמת היה כתוב לך מזה, זה היה נשמע כבר כמו גירוש. פה עכשיו פחות. קום לך כתוב. והדבר השני שכתוב פה זה וישבת שם. ולא ונסתרת שם. למה לא כתוב ונסתרת שם? האחיו הפסיק לרדוף אחריו? מה ההבדל בין ונסתרת שם וישבת שם? שם הוא נמצא עם אנשים. אז דבר ראשון זה עם אנשים, למרות שגם מקודם ראינו שכתוב עליו בנחל, כתוב וילך וישב שם. כן? אז זה צורה פשוטה, מה שנראה, כנראה. זה הקדוש ברוך, מה שהקדוש ברוך הוא רומז לו, שכבר יש... יש שתי בעיות. יש את הבעיה של הרעב, יש את הבעיה של אחיו שרוצה להרוג אותו. הבעיה, מקודם, בהתחלה, הבעיה היותר חמורה הייתה שאחיו רוצה להרוג אותו. ולכן, ונסתרתה שם. כן? הבעיה עכשיו החמורה היא כבר לא זה שאחיו רוצה להרוג אותו, הבעיה היותר חמורה זה הרעב. ולכן, וישבתה שם. כן? זה הבעיה העיקרית שאותו הבא הקדוש ברוך הוא לפתור. הנה ציוויתי שם אישה אלמנה לכלכלך. טוב, ברור שהקדוש ברוך הוא לא פנה אל האישה, שנראה מיד, זה לא שהוא ציווה. כן, בתנ"ך ציוויתי זה באופן, יכול להיות גם הכנתי, כן, הכנתי שם איזה אישה אלמנה. שהנסיבות יתאימו. כן, ציוויתי ברכתי לכם. שמה? ציוויתי ברכתי לכם. כן, נכון. כלומר, לא ציוויתי מלשון לצוות, כן, יצא ושם לך את הברכה, נכון, יכין, להכין.
ויקום וילך צרפתה, כן, ויקום זה מראה שזה פעולה שלא הייתה מובנת מאליה, כן, ויקום וילך צרפתה, ויבוא אל פתח העיר, והנה שם אישה אלמנה מקוששת עצים, ויקרא אליה, ויאמר, קחי נא לי מעט מים בכלי ואשתה. כן, אז הוא מגיע לצרפת, ובפתח העיר, אז הוא מזהה אישה אלמנה. איך הוא יודע שזה היא? כנראה בגלל זה שהוא פגש אותה בפתח העיר, כן, איפה ראינו דבר דומה? שיוצאות השואבות, מה? שמואל ושאול, נכון, כן. בעצם זה שאילו שואבות. המפגש, כן, הקדוש ברוך הוא דואג שהם ייפגשו ביחד, כנראה שזה... אז הוא פוגש אותה. ויבוא אל פתח העיר, והנה שם אישה אלמנה מקוששת עצים. למה זה חשוב לדעת שהיא מקוששת עצים? אין לבעל שיעשה את זה בשבילה. אני לא בטוח, יפה. אני יודע מי היה לה מקוששת העצים פעם. כן. זה א', הוא מזהה שהיא אלמנה, אתה אומר, מזה שהוא רואה אותו מקושש עצים, אז הוא מבין שהיא אלמנה. זה הפעולות שנשים לא צריכות לעשות. יכול להיות, יפה. יש לה מה לבשל? יפה, מה? יש לה מה לבשל, כלומר, מקושש עצים מצוין, אז היא יוספת עצים, סימן שיש לה אוכל, אז כן. אישה אלמנה מקוששת עצים, אבל יכול להיות שהאישה אלמנה זה, התנ"ך מסגיר לנו את זה שהיא אישה אלמנה. למה זה חשוב לדעת לסיפור שהיא אישה אלמנה? שהיא בתחתית המדרגה. נכון. אלמנה, אנחנו אומרים תמיד, תחתית המדרגה. אנחנו לא רגילים לחשוב על זה ככה, אבל בתנ"ך, לגר, ליתום ולאלמנה, זה התחתית של התחתית. פעם, הגבר היה מפרנס, האישה הייתה נשארת בבית. כשאין גבר בבית, אז הראשונים שנפגעים, בכל מקרה של מלחמה, של רעב, של זה, היתום ואלמנה. אין מי שיפרנס אותם, הם חיים. באמת מכל מיני מעשר עני ודברים כאלה, שעליו כתוב שהוא יהיה ליתום ולאלמנה, ואכלו בשריך וסבר, כן? אז היא הראשונה, זה באמת השכבה הכי חדשה. והנה שם אישה אלמנה מקוששת עצים, ויקרא אליה ויאמר, קחי נא לי מעט מים בכלי ואשתה, כן? מבקש ממנה מים, עוד לא מבקש ממנה אוכל, מבקש מים. ותלך, איך אתם מבינים קחי נא לי? בבקשה, תחינה, אם לא אכפת לך. אני חושב שהוא מבקש לקנות. הביטוי של לקחת זה לקנות, זה לא תני לי או אגמיני נא, כמו... יש פה קצת מזכיר קצת את אליעזר. למה זה מזכיר? לא, זה מזכיר בגלל ההמשך. ותלך לקחת ויקרא אליה ויאמר, לקחי נא לי פת לחם בידך. כלומר, אנחנו שפעם קודמת שפגשנו אישה שמבקשים מן המים, אז היא הציעה, אין בעיה, וגם לגמליך אישה, ואנחנו כמו מדמיינים שזה מה שהיא תגיד, ואז... ויקרא אליה ויאמר, עוד לפני שהיא כנראה מביאה לו, ויקרא אליה ויאמר, קחי נא לי מעט מים בכלי, וזה, הוא אומר לי, קחי נא לי פת לחם בידך. כלומר, אני מעריך שגם פה מדובר על לקנות, כן? למה אני מעריך שמדובר על לקנות? א', יכול להיות שמדובר על לבקש, אבל לבקש מים, כשברעב, אנשים, תכף נראה שאין מה לאכול, אז מוכן אפילו לשלם על זה. כן, ואז הוא אומר לה, לקחי נא לי פת לחם בידך, ואנחנו מבינים שגם אליהו כנראה מאוד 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 רעב. כן, לחם ומים. סתם, עד עכשיו מה שהוא אכל זה היה... בשר. אכל בשר, לחם, ירד בדרישות. כן. גם המעט מים, כן, לא הרבה, מעט מים. כן, פת לחם. ותאמר, חי אדוני אלוהיך, אם יש לי מעוג, כי אם, מלשון עוגה, כן, כי אם מלוא... כף קמח בקד ומעט שמן בצפחת, והנני מקוששת שניים עצים, ובאתי ועשיתי לי ולבני ואכלנו ומתנו. כלומר, היא אומרת, אין על מה לדבר בכלל, כאילו. בלשון חז"ל, בלשון, איך זה נקרא? סעודה שאינה מספקת לבעליה. כן, זה סעודה, כאילו, יש לנו, עומדים לאכול את הלחם האחרון שלנו, מעט כף קמח בקד ומעט שמן בצפחת, כן? זה שאתה רואה אותי פה אוספת עצים, זה לא שיש איזה משהו. כן, ואנחנו, זה סעודת הפרידה שלנו. מגלים שיש פה גם איזה יתום בסיפור. כששומעים, כשקוראים טוב את, את מה שהיא אומרת, חי השם אלוהיך, כן, אז א', רואים שהיא הבינה שהוא... נביא. הבינה שהוא נביא. אליהו, או מי שרואה אותו מבין שהוא נביא, רואים את זה במקומות אחרים. כן, הוא היה מסומר, עם האזור אור, עם האדרת. כן, אז כנראה שזיהו עליו שהוא נביא, זה כנראה לא יכול כל כך להתחבא. אז זה אחד, אבל כשמקשיבים פה לצליל שלה, אז תזכרו, תלכו עכשיו לפסוק א' בפרק, תסתכלו שוב על פסוק א'.
ויאמר אליהו תשבים תושבי גלעד אל אחאב, חי אדוני אלוהי ישראל אשר עמדתי לפניו, אם יהיה השנה, השנים האלה טל ומטר, כי אם לפי דברי. עכשיו אנחנו נחזור לדברים שלה, ואתה אומר, חי השם אלוהיך, אם יש לי מאוג, כי אם אלוק אף... היא מחזירה לו בלי לדעת. כלומר, היא אומרת לו משהו שאם מי שמקשיב טוב מצלצל מה שאליהו אמר. הוא אמר, חי השם, אם, כי אם, וכו', והיא אומרת לו, חי השם אלוקיך, אם יש לי מאור, כן, וזה. ובמילים אחרות, היא אומרת לו. עכשיו, יכול, היא כמובן לא ידעה את מה שזה, אבל היא אומרת לו את מה שהוא, את מה שהוא צריך לשמוע כרגע. ועכשיו, אני יודעתי, אולי אפשר להבין פה אחרת את מה שהבנו, אמר הקדוש ברוך הוא מקודם, הלא ציוויתי שם אישה אלמנה לכלכליך. לחלקליך אפשר במובן הראשון, בפשט גם כמובן זה בנושא של האוכל. אבל בעומק זה לחלקליך, זה לא במובן של האוכל, אלא כן, במובן הרוחני, ששם אתה תשמע כנראה את מה שאתה אמור לשמוע. והיא מאכילה אותו, והנה בפעם הראשונה, בהמשך זה יהיה יותר חזק, אבל פה, היא אומרת לו פעם ראשונה, בעצם, כן, תראה מה השבועה שלך שאמרת, תראה איך, תראה מה זה, מה זה עשה. ויאמר אליה אליהו, אל תראי, בואי עסיקי דברך. כן, מה אל תראי? ומתנו. בואי עסיקי דברך, כמו שאת אומרת, עם האוכל וכו'. אך עשי לי משם עוגה קטנה בראשונה, והוצאת לי, ולך ולבנך תעשי באחרונה. כן, תעשי לי משהו קטן, ואחר כך תעשי לך ולבן שלך. למה ככה? למה בסדר הזה? שהוא יברך את האוכל. כי מה? האוכל יתברך בגללו. כלומר, ההבנה של אליהו, היא שבאמת מה? שהאוכל הוא בשבילו, נכון? ומתוך זה, כן, זה גם יתברך. כן? ולכן תעשי לי קודם, כן? ואז כתוצאה מזה, מה יקרה עכשיו ולכן מה יקרה? זה יתברך. יתברך. כי חום, יש פה פסקה באמצע, פסקה בין הפסוקים, זה מאוד מוזר, כן? יש כנראה איזה שתיקה. קוקו לגמרי, כן? מה הוא חושב שאמור לקרות כאילו שזה? ואז הוא אומר לה, היא לא מבינה, אז הוא מוסיף, כן, אחרי השתיקה הזאת שמסתררת, כי כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שהזכרת מקודם, כן, כד הקמח לא תכלה, וצפחת השמן לא תחסר, עד יום תת אדוני גשם על פני האדמה. כן, כתוב תיתן, וזה תת, ואולי שומעים פה כבר משהו שאליהו הנביא כן רוצה שהקדוש ברוך הוא, כן, בכתיב לפחות שומעים כן, את זה שהוא רוצה, עד תת השם גשם על פני האדמה, ובעצם הוא גוזר שבעצם הקד והקד הקמח והצפר של השמן ימשיכו, זה אנחנו מכירים את זה שנבואה צריכה לחול על משהו, איפה ראינו? עם אלישע אנחנו מכירים את זה, זוכרים? עם הסוך השמן של אלישע, שהוא אמנם עושה את זה שני, אבל זה באמת כלל מספר אחד, כשעושים קסמים כאלה פשוטים, זה כל נביא מתחיל, שהוא צריך לחול על משהו, זה לא יש מאין, כן, למרות שיש חושבים ככה שאדם יכול, זה לא עובד. צריך משהו שעליו זה יחול, המפרשים פה אומרים, המפרשים שם באלישע גם אומרים, כן, המלבי שם, אבל בנהל, צריך משהו שעליו אפשר להכיל את הברכה, ולכן הוא אומר, אז זה מאוד מאוד יפה, אבל אלישע שכח את הכלל השני, מה אומר הכלל השני? כלל מספר אחד אומר, זה צריך לחול על משהו, אי אפשר לעשות יש מאין, צריך להכיל את זה, הכלל השני הוא כלל שאומר הרב קוק, ואין היה. אין היה על ברכות, הרב קוק מדבר על רבי יוחנן, סיפור של רבי יוחנן שהוא חולה, זוכרים? אב לי ידך ועוקמי. יש שם סיפור על כמה תלמידי חכמים שהם היו חלו, ונכנס רבי יוחנן חלה, נכנס אליו רבי חנינה. אין חבוש מתיר עצמו. כן, נכון. ואז הגמרא אומרת, אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. אומר רבי, אומר, כן, הרב קוק מאיר פה שכאילו, יש פה שזה, שהוא מביא גמרא אחרת, שואל את הגמרא, כל העולם נזה, יש גמרא אחרת שמדברת על רבי חנינה, גם אותו רבי חנינה, שאומרת שכל העולם ניזון בשביל חנינה בני, וחנינה בני די לו בקו חרובים מערב שבת לערב שבת. אז הגמרא שואלת, כן, למה אם רבי חנינה כל העולם ניזון בשבילו, למה הוא ניזון מקו חרובים? הוא אומרת, הזכות, כן, איך זה בלשון הגמרא, בארמית שם, מהני זכות האחריני. הזכות שלו עוזרת לאחרים, אבל לא, היא לא עוזרת. למה? כי כל העיקרון הרוחני שלפיו עובדים הדברים האלה, שזה הזכות של האדם, היא לא נפגעת, הפוך, היא גדלה מזה, כי העולם ניזון בזכותו.
ואם הוא גם איזון מזה, אז מה קורה לזכות שלו? תקטן ותצטמצם, ולכן חוק הרוח הוא שאדם לא יכול לפעול עם הזכויות שלו לטובת עצמו. זה חוק הרוח. זה חוק, הרב קוק כותב אותו. אמנם, כן, ואז הוא מסביר שפה, כן, היה, זה לא מספיק החוק הזה, יש גם עוד חוק שאומר שאין חבוש מתיר עצמו בבית האסורים, ולכן לא, רבי יוחנן לא יכול להתיר את עצמו. אז זה החוק מספר 2, ואליהו עובר על חוק מספר 2. הוא בעצם טוען לפחות שבעצם למה יהיה שמן וקמח? בזכותו. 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 תכף נראה, תסתכלו קצת, תרוצו קדימה. בואו נראה מאיפה זה. תסתכלו שני פסוקים קדימה. בואו נראה, נקרא אותם. ותלך ותעשה כדבר אליהו, ותאכל, הוא והי, והקריאו, היא והוא, ובאיתה ימים. כלומר, הקשיבה לו, לא הקשיבה לו. כן. בזכות מי? זה לא אני אומר, זה המדרש שואל. בזכות מי היה, כן, למה הקריא והכתיב כאן? בזכות מי הם אוכלים? כן? הוא חושב שהם אוכלים בזכותו. כן? אבל לא ברור בכלל. כן? ותלך ותעשה כדבר אליהו, ותאכל הוא והיא וביתה ימים. כן, ימים זה שנה. אז אנחנו, אז זה הדבר הראשון. כמו אליהו, הנחת המוצא שלו שהעולם לא זכאי לאוכל. למה לא זכאי? עובדים את הבעל. עובדים את הבעל. אז יש בצורת. הבצורת היא מוצדקת, ואין שום סיבה באמת שבן אדם כזה יחיה. אלא למה הוא יחיה? כי הוא עוזר לי. כי אני נלחם פה את מלחמתו, לא את מלחמתי, את מלחמתו של השם. של השם אני נלחם. ולכן, אם אני צריך לחיות, אז גם אותה אישה אלמנה תחיה בזכותי. זה הנחת המוצא המוסתרת. במה שהוא אומר לה, ולכן הוא אומר לה, עשי לי משם עוגה קטנה בראשונה, וזה, גם זה לא ברווח, עדיין, הוא עד עכשיו אכל בשר ולחם, עכשיו הוא אוכל עוגות קטנות, שנה שלמה, על עוגות קטנות זה לא כיף גדול, על עוגות שעשויות מקמח ושמן, כן, יש דברים יותר טעימים ובטח בכמויות, אבל חיים, יש איזשהו, כן, יש איזה, ממילא אתם מבינים, שהשיר של נעמי שמר הוא לא כזה מוצלח בהקשר שבו זה, כן, זה לא... כן, פרק השיבה, האיש האלוהים אשר אמר, קד השם, הוא כאילו מכיה אותה, הוא עושה, זה לא ככה, זה ממש לא ככה. ככה היא הבינה את זה. כן, גם אני לא בטוח שהיא מבינה את זה ככה, עוד מעט תראה שגם היא לא בטוח שהיא הבינה את זה ככה. זה היה חוזר חוזר שאני אהיה עובר הייתה עם מספר 2, הרי אם הוא נלחם את זה לחמוד השם, הוא אומר שהוא מוכן לזה, לא בשבילו. אתה צודק, אתה צודק, ככה הוא תפס. הוא בוודאי תפס ככה ולכן הרשה לעצמו לעבור על חוק מספר 2. כן, 2 א', כן. הוא עובר על חוק מספר 2, אז גם אין סתם מוריקות. אם זה באמת היה, אם הוא באמת לא היה עובר על החוק, אז באמת לא היה קורה מה שקרה בהמשך. בגלל שהוא עבר על החוק, מה ברור שיקרה? שהבן ימות. כן, זה ברור שזה, זה כאילו התוצאה. לא רואים הרב. כי אם אתה משתמש בכוח הזה לא נכון, אז התוצאה היא הרת אסון. אחר כך כשהוא מתייבש. אגב, איפה... אולי אפילו אצל אלישע גם דבר דומה, לא משנה כרגע. הקשר של מעבר החוקים. אתה עושה משהו שאין, גם אלישע שם יוצר, עושה משהו שאין, עובר על אחד החוקים, נותן לאישה בן, ומה קורה לבן? הם שאלה לומדים את זה, שבע שנים, זה הרבה זמן, כן. אחר כך כשהוא מתייאש, באמת רואים שהוא לא מבקש אוכל, והמלאך נותן לו לאכול כוח. כן, כן, הוא מגיע לשם. זה גם יזכיר לנו את עוגה ועוגה. טוב, כן, כאילו אמר, אז רק אני אומר, השיר שלו משמר ממש לא, זה כן, שהוא כאילו עושה את זה. האישה הזאת כמובן, כולנו מבינים, היא אומנם אישה אלמנה, אבל האישה הזאת היא חלון... לעם, לכל העם. בעצם, זה כל, אם כך אצלה, אז היא לא היחידה שככה. אבל אותה, לה מגיע כי אני גר אצלה. כן, אבל אתם כולנו מבינים, שאם היא הייתה כבר עכשיו על סף מוות, אז בחוץ אנשים מתים. בחוץ אנשים מתים, כמו זבובים, כן? אנשים, כל החלשים בייחוד, אלמנות, היתומים, שאין להם מי שזה, ואין להם אספק, לא שמרו לימים קשים כי אין להם, אנשים מתחילים למות. היא ספציפית חיה שנה. מה עשה מי ש... בשנה הזאת, מי... אנשים מתים, זה המצב. עכשיו, אנחנו מביאים, מכאן אפשר אולי להבין שאליהו נקלע למצב מאוד מאוד קשה, כן? אני לא, אני מסביר את האירוע. יש את איזבל, איזבל מנהלת מלחמת חורמה בנביאי השם, מלחמה של קשה, שמשמידה את נביאי השם.
בלא ספק, היא הולכת, מחריטה אותם, ואחרית איזבל, את נביאי השם, כתוב מפורש. עכשיו, אני לא יודע אם זה התחיל בגלל אליהו, יכול להיות גם, יכול להיות בהחלט שאחרי שאליהו גזר בצורת, אז איזבל אמרה, כל מי שקשור אליו, בני הנביאים וכו' וכו', אז כן, נחסל אותם. אבל משמע שאיזבל לא הייתה צריכה את התירוץ הזה באופן כללי. אז כנראה שהיא משתלטת על הממלכה ועבודת הבעל, והיא משמידה את נביאי השם. והמצב מאוד מאוד קשה בעם ישראל, וכשהמצב קיצוני צריך לנקוט אמצעים קיצוניים. כן, זה התפיסה של אליהו. אליהו הוא עושה את זה, את זה. סתם לשם השוואה, הדמות שאנחנו, כאילו איזה דמות בהיסטוריות, דמות היסטוריות מקביעות לאליהו הנביא, זה למשל רשב"י. זוכרים את הסיפור עם המערה, שאליהו הנביא עומד על הפתח? אז זה לא מקרה אליהו הנביא. זה רשב"י, זה הוא דמות המראה של אליהו הנביא. הוא יוצא, מה קורה כשהוא מסתכל, במקום שהוא מסתכל? שורף, שורף זה הכוח של אליהו, לשרוף זה אליהו הנביא. זוכרים, מסתרי 50, מה זה לא רידש מהשמיים. בכלל, הוא היה נביא של אש, נכון? דיברנו על זה שכל נביא יש לו את ההתמחות שלו. לא דיברנו. כל נביא יש לו התמחות, לא ראיתם מה אבטר? אני לא ראיתי, אבל ילדים שלי ראו, אבל כן. כל נביא יש לו, אלישע, אנחנו נראה את אלישע, מה ההתמחות שלו? מים, נכון, מאוד בולט. יש אנשים שהם מאוד מאוד בולט, יעקב אבינו, באבנים, משה רבינו זה תמיד במים, נכון, אז יש, אין ספק שזה מבטא, לא באמת כמו שבסרטים, זה מבטא משהו על הנביא, כשאליהו הנביא מתגלה באש, מה זה מבטא עליו? מידת הדין, מידת הדין, זה מה שמבטא, בניגוד לאלישע שהם מבטא מידת החסד, בסדר? זה מה שהם מבטא. הוא אומר גם, משה שיש לו מידת הדין, מה? משה רבינו. מידת הדין אהרון כאילו כל היה... שאלה מאוד טובה. מידת הדין, אבל הרבה פעמים מתחנן על עם ישראל. כאילו, וזה. אתה אומר, בגלל שאנחנו אומרים משה אמת ותורתו אמת? כן, זה כבר מה? או בגלל שכתוב אבל משה ייקוב הדין את ה... כן? משה, אמת זה לא מידת הדין. אמת זה באמצע, נכון? אמת זה תפארת, זה רחמים. בסדר? בי"ג מידות הרחמים אנחנו רואים אמת. עוד שנייה נראה, זה ממש כתוב פה מפורש מה שאומר. ומה זה אבנים? מה? מה זה אבנים? עפר. עפר. בתורה, בתנ״ך בכלל, יש משמעות לארבעת היסודות. זה לא איזו המצאה ככה של היפנים או הדרום קוריאנים לפני 50 שנה. יש, זה מופיע בתנ״ך כבר. נראה את זה בהמשך בסיפורים של אליהו, נראה את זה. ארבעת היסודות מופיעים בתנ״ך בכמה מקומות, בקהלת, אבל גם פה, עוד שני פרקים נפגוש את זה. ראינו את זה בכל. כן, אז נראה את זה עכשיו, אליהו נראה את זה, כאילו זה גם נמצא. זה לא איזה המצא. בגדול זה מסמל ארבעת היסודות, זה מסמלים כנראה או ארבעה מצבי צבירה, או כנראה מידות מסוימות. נגיע על זה עוד מעט. פילוסופים מה? פילוסופים מומדים בזה הרבה, אבל הלכות. הרמב"ם מדבר, כן, נכון, זה מתחיל גם בפילוסופיה היוונית יש את זה, נכון, נכון, אבל גם בתנ״ך יש לזה מקור, מה זה מבטא? זה כנראה מבטא איזשהו איזון מסוים איזה, אולי, כמו שאמרת, אולי ארבעת מצבי הצבירה, כן, שכמו שאנחנו היום מתייחסים אליהם גם, כן, נוזל, מוצק, גז, נכון, זה כאן שיהיה מבטא איזה. משה הוא אבא. טוב, אתה יודע, בצחוק, לא באמת התכוונתי שזה... טוב, כן, אז נחזור אל זה. אז אליהו גוזר, ובאמת הדברים קורים, ותלך ותעשה כדבר אליהו, ותאכל, היא והוא, או הוא והיא, וכמו שאמרנו, תלוי איך מבינים, וביתה ימים, וכמו שאמרנו, הם לא חיים ברווח, אבל זה עובד, זה עובד. ושנה שלמה זה מה שקורה, כל יום מחדש יש קמח בקד, ויש שמן בזה, ברור שהיא מבינה שהיא חיה על נס. כד הקמח לא חלת וצפחת השמן לא חסר, כי דבר אדוני אשר דיבר ביד אליהו, כמובן זה לא שהשם אמר לאליהו, תמלא את פעת, תעשה כך וכך. אלא, מה היה דבר השם אל אליהו? הלא ציוויתי שם אישה על מנה לחלקה לך. ממילא אליהו מבין שהוא צריך לדאוג שזה יקרה. הוא פוגש את האישה על מנה שהוא אמור לפגוש, ומה היא אומרת לו? אין לי. אבל הקדוש ברוך הוא אמר שכן, אז איך זה יקרה? ואז אליהו, זה כדבר השם. כלומר, דבר השם הוא לא דבר השם נקודתי לנביא, תעשה כך וכך. יש נביאים שהשם אומר להם, תעשה ככה וככה, תיקח עכשיו, תשכב 40 יום על הצד הזה, ואחר כך 300 על הצד השני. יש נביאים כאלה.
אבל פה, אבל זה פה לא, פה, אליהו לא היה נביא כזה, אליהו היה נביא שהקדוש ברוך הוא שחרר לו, בלשון חז"ל, נתן לו מפתחות, נכון? מה זה לתת את המפתחות? שהוא מחליט, כן, נתן אותו מפתחות ושיעשה, אז גם כאן הקדוש ברוך הוא, כן, זה, יש נביאים באמת, זה תלוי בדרגה, אבל יש נביאים שהקדוש ברוך הוא אומר להם ספציפית, וכל שהדרגה עולה, זה הקדוש ברוך הוא. כמו שאפשר לסמוך. כן, רמות של ניסיון. כאן הקמח לא חלטה וצפח את השם לא חסר כדבר אדוני אשר דיבר ביד אליהו. ויהי אחר הדברים, אז עד כאן בעצם, אם אנחנו משווים את זה בעצם למה שהיה בסיפור הקודם, אז בפעם הקודמת הוא היה בנחל קרית, ולאט לאט הנחל התייבש וכולי, ועל פניו, עד לפחות עד השלב הזה, בינתיים האישה מזינה אותו, עוד לא קרה, תכף נראה מה קורה, מה מקבילה להתייבשות של הנחל. ההבדל הגדול בין מה שהיה בנחל קרית למה שקורה כאן, זה ששם הוא לא הרגיש מה קורה לאנשים. ולכן הקדוש ברוך הוא, באיזשהו שלב, גרם לו לעבור לצרפת. בצרפת הוא פתאום נמצא בין אנשים. שם הניסיון היה ניסיון של שפע. זוכרים, אמרנו, כן, שהוא לא מבין, אז יאללה, אתה תאכל בשר. כשכולם צמאים, אתה תאכל בשר ותשתה מים ויהיה לך, וזה, ויהיה לך, ולחם ויהיה לך מה שאתה רוצה. כן? זה היה על דרך, ואליהו לא הבין את הרמז הזה. אז גם הוא לא הבין כשהנחל התייבש. האמת היא, אולי ראינו שם איזושהי רמיזה קטנה על זה שהוא הבין. לא כתוב, שלא כתוב היוכל, כן? ההורים מביאים לו לחם ובשר, לא כתוב היוכל, כתוב שהביאו לו. אז יכול להיות שזה איזשהו רמז. אבל פה הוא מגיע אל האישה הצרפית, והוא אין ספק שפה הוא כבר מבין יותר, כי פה הוא אוכל עוגה קטנה כל יום, והוא חי בין האנשים, והוא מבין שאם הוא לא היה מגיע, אז באמת הם היו מתים. כן, אין ברירה את זה, ועדיין אליהו עומד בשלו. כלומר, ברור לו שככה אמור להיות, שאנשים אמורים למות. ברור. למה ברור לו? זה כתוב בתורה, נכון? אם שמוע תשמעו, ראינו פעם קודמת שאחריו אומר את זה, כן? אז זה פשוט, כן? ועצר את השמיים ולא יהיה מטר, זה מה שכתוב, וזה מה שהוא עושה. ויהי אחר הדברים האלה, חלה בין האישה בעלת הבית, ויהי חוליו חזק מאוד עד אשר לא נוטעה בו נשמה. כן? אז מה זה אחר הדברים האלה? אחרי שנה שלמה, כן? שנה שלמה שזה, עכשיו ברור שכשאוכלים שנה שלמה עוגה קטנה של שמן וקמח, אז זה מה שקורה, חלה בין האישה בעלת הבית, כן, היא כבר לא נהפכה, היא כבר לא האלמנה, היא הופכת להיות עכשיו בין האישה בעלת הבית, כן, הרבה פעמים בתנ"ך, כשמשנים את הדימוי, למה זה חשוב לקרוא לה עכשיו האישה בעלת הבית? חשובה היא, הנביא מתארך אצלה, להראות ש... שכל העניין הוא מצד... מצידה. לא, מצידו, מצידו של אליהו, מצד זה שהוא מתארח אצלה, בסדר? זה היא כאן על תקן בעלת הבית שבו הוא מתארח. והיא חוליו חזק מאוד, עד אשר לא נותרה בו נשמה, אפשר אפילו לשמוע פה איזו הדרגתיות, בהתחלה הוא חולה, ואז החולי מתחזק, ועד בסוף עוד אשר לא נותרה בו נשמה, כן, הוא אוטוטו, הוא כבר מת. וזה מקביל בעצם ויבש הנחל עד כי לא היה, ויבש הנחל, כן, אז גם הנחל הזה מתייבש לו בעצם. ותאמר אל אליהו, מה לי ולך איש האלוהים, כן, כי באת אליי להזכיר את אבוני ולהמית את בני. כן, אומרת לו האישה בעצם שצא החוצה, זה מה שהיא אומרת לו. מה, כן, חזר, אפשר להבין מכל מיני אפשרויות זה מה לי ולך כי באת אליי להזכיר, אבל דבר אחד ברור, שמה לי ולך, איפה ראינו ביטוי כזה מה לי ולך? לא, אני לא אומר לו מה לי ולך. נראה לי אלישע. אם? אלישע שאומר... נכון, שם יש מה לי ולך, יש ב... הוא נכנס אליו לאוהל. אולי בדוד ובני צור, ואבישי, דוד ואבישי אני חושב שיש. אני ולכם, בני צור. כן, נכון, שם הוא אומר, כאילו, אבל בקיצור זה אומר, מה הקשר ביני לבין הרפא? מה לי ולך? כן, אתה מביא צרות. מה לי ולך איש האלוהים, באת אליי להזכיר את אבוני ולהמית את בני. אנחנו אמונים על הפירוש של חז"ל, שמופיע פה במפרשים, שמה זה מה לי ולך, איך זה מזכיר את אבונה? זה שעד עכשיו היית צדיק. כן, היא אומרת אבוני, כלומר ברור שהיא מדברת על זה. שזה
שזה בגללה, כן? היא לא מאשימה אותו בזה שהוא מת, אבל היא עדיין מאשימה שבגללו נזכר האבון שלה. ביחס אליו היא לא נראית טוב. אפשרות ראשונה ביחס אליו היא לא נראית טוב. אני חושב שמה, אני אצא מה חז"ל התכוונו להגיד. לא נראה לי שהקדוש ברוך הוא מודד יחסי טוב, עושה אתה עומד ליד זה, אף פעם לא כדאי להיות ליד איזה צדיק, הקדוש ברוך הוא ישפוט אותך, לא נראה לי שזה הכוון. אלא אליהו היה איש של אמת. באמת הוא היה איש של מידת הדין. וכאשר הוא נחקק, האישה מרגישה את זה. היא מרגישה את מידת הדין הזאת שנמצאת בו, כן? גם ההסתפקות הזאת אולי במועט שהוא יכול, וזה כמו שראינו מקודם, שהוא לא אכל את ה... היא מרגישה את, עם הזמן את מידת הדין הזאת, והיא מבינה שזה משפיע. ואז גם כשהיא נידונת במידת הדין, זה קיבלת אליי להזכיר, אני חושב שזה מה שחזר התכוונו. לא שביחס אליו עכשיו טוב, אז באמת לא כדאי לעמוד לידו. אלא שבאמת אליהו היה אדם של מידת הדין, וכשמתקרבים אליו, זה, אני חושב שזה אפילו בשם של אליהו, כן? שכל השם שלו מורכב משם השם, כן? אליהו, אין כאילו כלום חוץ מזה, יש רק הקדוש ברוך הוא, אין שום דבר אחר בעולם, וזה, זוכרים את ההשוואה לרשבי? זה בדיוק רשבי. יש רק לימוד תורה, לא צריך לעצור לתפילה, בטח לא לאוכל, לא צריך להתלבש, כן? זה כמובן בא להחזיר אותנו אל אדם הראשון, אני חושב, שהוא פושט את הבגדים, הוא מתכסה בחול, בלי גוף, מחזיר אותו לאדם הראשון, את האפר מחזירים אל האפר, רק תורה. וכשיש רק תורה, ואדם יוצא החוצה, אז דברים נשרפים. מול רשבי, וכל דבר אחר נשרף. כי רשבי הוא באמת מציב איזו דרישה מאוד מאוד גבוהה, שמי יכול להתקיים בה? שני אנשים, הוא והבן שלו. זה הם שני אנשים שיכולים להתקיים. כן, כן, כן. זה מה שהוא אומר. הוא אומר את זה. נכון, אומר את זה מפורש. ראיתי בני עלייה, והוא מדבר על ברור, רק שני נורא. זה לא שונה, אגב, הזוהר מקביל את רשבי במערה לנוח בטבע. זה אותו עניין. כן? העולם נחרב. שנוח לא מתפלל על בני דורו. כן? יש מידת הדין. עכשיו, העולם נידון במידת הדין. יש במערה, ומה קורה כשיש מידת הדין? אז מי שהוא לא לגמרי, אז הוא, כן, הוא גם חוטף. מי, במקרה הזה, מי המקביל לילד, לבן של האישה הצרפית, בטבע של נוח? חם. תקחו את חם, הבן של נוח. אם היו שמים אותו בדור, אם אתה משווה אותו לכל הדור של האנשים שם שהיו, כן, מלאה ארץ חמאס, תאמינו לי, הוא היה צדיק הדור. היה לו זקן ארוך, היה הולך עם ציצית, היה זה... כשאתה מכניס אותו לטבע, ואתה שם אותו ליד נוח, טוב, וכל העולם נידון במידת הדין, אז הוא לא שייך לטבע. בסדר? מה, איזה דבר הוא עשה? לא מדבר על מה שקרה אחר כך, בטבע. לא, בטבע. לא, בטבע. כן. בסדר, הוא היה... כן, הכבשה השחורה של הטבע. כן, משהו רק שבע, כן. בסדר. אז זה הבאת אליי להזכיר את אבוני. כלומר שהעולם נידון במידת הדין היחסית אליו, כן. להזכיר את אבוני ולהמית את בני. כן. ויאמר אליה, תני לי את בנך ויקחהו מחכה ויעלהו אל העלייה אשר הוא יושב שם וישכיבהו אל מיטתו. אז מה רואים פה? כן, ורואים פה שהיא לא מוכנה לתת לו את הילד. ככה צריך לקרוא את זה, אני חושב. ויאמר אליה, תני לי את בנך. אז היא לא נותנת. היא לא נותנת לו את הילד. כי הוא אדם ש... כן, בגללו לדעתה הילד מת. ויקחהו מחכה. הוא ממש לוקח את הילד מחכה. ויעלהו אל העלייה אשר הוא יושב שם. זה הקבלה לאלישע, כן? משמע כאן, באמת שהעלייה זה מעל הבית. וישכיבהו על מיטתו. כן, הוא משייך את הילד אליו, על המיטה שלו, כן, זה אמור היה לפעול כבר בשלב הזה, יכול להיות. כלומר, אתם זוכרים את אלישע, ששם את המטה, זה היה אמור כבר לעבוד בשלב. יש פה חזר, כאילו, לא יודעים, שומעים שכמו אצל אברהם, שהוא חזר, עשה המון פעולות, ראשון, שמזדרז. שלו, כאילו, ויקחהו, ויעלהו, וישכיבהו, ופתאום הוא נהיה אקטיבי. עד עכשיו בכלל הוא היה פסיבי בכלל. היא עושה, היא עופה. אני לא יודע אם זריזות, אבל בוודאי שיש פה איזשהו שינוי. כן, אצל אליהו בכל השינוי ביחס, כן, וישכיבהו על מיטתו. ויקרא אל אדוני ויאמר, אדוני אלוהי, הגם על האלמנה אשר אני מתגורר עמה, הרי אותה להמית את בנה. זה בכלל, זה תפילה, כן, לא ברור אם זה תפילה, לא תפילה, כן, ויקרא.
ויקרא אל השם ויאמר. כן, ואז הוא קורא, אגם על האלמנה. מה זה אגם? לא רק בנוסף למי? אגם על האלמנה אשר אני מתגורר עמה, הרי אותה להמית את בנה. לא רק עליי, ישראל. נכון, הפשט הוא בנוסף לכל עם ישראל. מילא שכל עם ישראל חוטף זה מגיע להם, אבל גם אל האלמנה, שמה? שאני ניזור. אשר אני מתגורר אצלה. עוד פעם, אליהו, מה הגישה? לזכותי. כן, זה ש... אבל אני מתגורר פה. באמת, זה... בגללך עכשיו היא מגרשת אותי מהבית. זה מה שאליהו אומר. אפשר היה לקרוא אגם אל האלמנה, יש פה במפרשים שמציעים, גם בנוסף לנחל שיבש, כן, זה גם, בסדר, זה. מה, גם את הנחל יבשת לי, עכשיו אתה, כאילו, אתה, לאיפה אני אלך עכשיו? זה גם אפשרות, אבל אגם אל האלמנה זה הרבה יותר נכון על עם ישראל. גם השם אומר לו לך, תלך אליה, אין גם בזה שהוא יעניש אותה. אבל מראש אמר לו, כאילו, אמר לו, תלך אליה. אין סיבה שיקרו את דברים רעים, כלומר, יאללה, לא במקרה, בשליחות השם. כן, נכון, היה אמור, כאילו, זה לא היה אמור לקרות, כן. ואז הוא אמר, אתה שלחת אותי לכאן כביכול, אתה אומר, ועכשיו הראות להמית את בנה. מה שבטוח הוא שהביטוי להמית את בנה הוא ציטוט ממאיפה? מהמילים שלה, להזכיר את אבוני ולהמית את בני. למה דווקא במילים האלה? כי אליהו מה עושה? מגלגל את האחריות, כן? היא האשימה אותו. מוכר לנו? אדם וחווה, כן. לא, לא אני, זה הקדוש ברוך הוא. כן, להמית את בנה. גם לא ברור יותר מי זה תפילה זה, כן, מה בדיוק היה אמור לקרות. וכנראה שזה באמת, התפילה הזאת באמת לא עוזרת, כן, זה לא קורה, כאילו באמת לא עובד. כן, דיברנו על זה ש... הרי למה זה, למה קרה המוות של הנער? כנראה, בגלל ש... בגלל התפיסה הזאת. בגלל התפיסה הזאת שאני... אז אם... ככה זה לא מצליח, זה ברור שזה לא הצליח את התיקון. והתמודד על הילד שלוש פעמים, ויקרא אל אדוני, ויאמר אדוני אלוהי, תשוב נא נפש הילד הזה על קרבו. רגע, אתם יודעים, עוד לפני כן יש פה את המדרש של חז"ל, נכון? את הגמרא שהתחלנו פעם שעברה עם אחאב, הגמרא פעם שעברה על... הלכה, אבל כל תלם ותלם שקראנו אותה פעם שעברה, אז גם על הקדוש ברוך הוא עם השלוש מפתחות, אומר לו, זוכרים? שלא עוזר באמת. הגמרא מסבירה למה... למה יכול להיות שיהיה לתלמיד שתי מפתחות והרב מפתח? כן, הגמרא, כן, איפה זה היה? כן. הדף המוזר בגמרא, מכירים את הדף? אין לו תוספות. סוף פרק חלק, פה כמה דפים בלי תוספות. כן. טוב, אז יש פה בהתחלה את מה שקראנו פעם שעברה, לא יראה, בית חייל בית האלי, סגוב וחירו, סגוב וחורו וכו', כל תלם ותלם, ולא שביק למיטרה, כל מה שראינו בפעם הקודמת. ואז, ויהי דבר השם אליו לאמור, לך מזה ופנית לך קדמה, מסתרת בנחל קרית, וערבים מביאים לו לחם, מהיכה, אמר רב יהודה אמר רב, מבית אבך ידי אחיו. דיברנו על זה, מקבל את האוכל מבית אחיו, כן. איפה יכול להיות בשר ולחם, כן, זה הגיוני. ויהי מקץ ימים ויבש הנחל כי לא היה גשם בארץ, כיוון דחזה דאי קצרה בעלמא. כתיב, ויהי דבר השם אליו לאמור, קוב לך צרפתה. וכתיב, ויהי אחר הדברים האלה חלה בין האישה בעלת הבית. בא רחמי למיתן לי, הקלידה דתחיית המתים. התפלל אליהו, מה הוא מבקש? את המפתח של תחיית המתים, כן. כן, אמרי לי שלוש מפתחות. שלוש מפתחות לא נמסרו לשליח, של חיה ושל גשמים של תחיית הידים. אמרו, קדוש ברוך הוא, תשמע, יש שלושה מפתחות שאני עושה בעצמי. גשם, יולדת, חיה ותחיית המתים. זה שלוש מפתחות שאני שומר לעצמי. יאמרו שתיים ביד תלמיד ואחת ביד הרב, נתתי לך כבר אחד, עכשיו אני מבקש שניים יהיו אצלך. כאילו יש פה איזה, נשמע כאילו יש פה איזה ויכוח בין הקדוש ברוך הוא, כמה לאליהו, כמה מפתחות אפשר לקבל. אי תהיה ושקיל אי. תחזיר לי את המפתח של הגשמים, תקבל את הזו של תחיית המתים. דכתיב, לך יראה אל אחאב. כן. והגמרא ממשיכה פה עוד קצת. אז מה באמת, נשמע כאילו איזה דיון כזה, כן, איזה דיון של, תחזיר לי את המפתח ואני אחזיר לך, כן, תן לי זה, והקדוש ברוך הוא מוציא, עד שהוא מוציא מהצרור, ובאותם אחזיר לו את זה. אז לא צריך להיות חדים מדי, כי תשים לב שבעצם שלושת המפתחות הם בעצם מפתח אחד.
כל המפתחות קשורים, כן? המפתח של היולדת, המפתח של תחיית המתים, זה שני מפתחות שנותנים חיים. אז הם מבינים שגם מפתח של גשמים, זה גם מפתח שנותן חיים. אנחנו לא כל כך מבינים, אבל בעולם הקדום זה היה מאוד מאוד ברור, שגשם זה חיים, כן? זה היה המשמעות של פשוט, יורד גשם, יש חיים, לא יורד גשם, אנשים מתחילים למות. אז שלושת המפתחות האלה הם בעצם מפתח אחד. הגמרא היא לא איזה ויכוח, הגמרא בעצם מראה שבעצם כאשר אם הקדוש ברוך הוא יצליח להביא את אליהו להבנה שגשם פירושו חיים וצריך לוותר על המפתח, אז כשאתה מחזיר עכשיו, אתה מבקש ממני להחיות את בן האלמנה, מה אתה מבקש ממני בעצם? להוריד גשם. נכון. זה בעצם, נכון. אם אליהו יבין את זה, זה בעצם מה שהגמרא רוצה להגיד. שלושה מפתחות שאתה חייב, שאתה יכול להחזיק כרכיחה, זה בעצם אומר, אי אפשר להחזיק את החבל בשני קצותיו. שמה? זה סנהדרין פרק חלק, זה בדף האחרון ש... ממש, קוף י' ג' שם. כן. ויתמודד על הילד שלוש פעמים, ויקרא אל אדוני, ויאמר אדוני אלוהי, תשוב נא נפש הילד הזה על קרבו. איזה הבדל בין תפילה לבין מה שנאמר קודם. נראה את זה אחר כך כשנדבר על התפילה של אלישה. כן, תשוב השם אלוהי, זה עד כאן זה אותו דבר בדיוק, תשוב נא נפש הילד הזה על קרבו. מה בולט? נא. נא, נכון, דבר ראשון, יש פה נא. נא בתנך אגב, לא תמיד זה בבקשה, כן, נא זה לפעמים, אונקלוס תמיד מתרגם כאן, עכשיו, עכשיו. אבל נכון שזה נשמע יותר זה, מה עוד בולט? הוא לא מזכיר את עצמו, הוא לא מופיע בפסוק, מצוין, מה עוד? למה, מה מיוחד בזה? אז לא רק, זה לא רק המילה הזה, אלא מה יותר? הילד. עד עכשיו, פרק מההתחלה, הוא היה נקרא הבן. כן, הוא היה בן האישה. בן האישה, פעם אחת קראו לו וביתה, כן? כן, ותוכלי הוא והיא, היא והוא וביתה. אבל כל הזמן הוא היה הבן, חלה בן האישה. מיוחס לה, וזה, תני לה את בנך, ופתאום הוא נהפך להילד. הילד זה אומר שהוא לא בגללה, ולא... בפסוק הקודם שהוא התפלל, הוא בכלל, כן, זה היה בינו לבינה. אפילו הילד לא הוזכר בכלל. כן, לא, הרי אותה להעמיד את בנה בסוף, כן, אבל גם על האלמנה, כאילו הרעה לא נעשתה לילד, אלא לאלמנה, כן, גם על האלמנה אשר הרי אותה. ופה אליהו פתאום משנה כיוון לגמרי, פתאום אליהו תשור, כן, הוא מדבר על הילד, זה עוד, האמת היא שזה מופיע קודם, עכשיו אפשר להסתכל שזה כתוב והתמודד על הילד שלוש פעמים. מה זה והתמודד על הילד? אם לא היינו יודעים, אז היינו, כן, לא ברור מה זה והתמודד, אבל אנחנו מסתכלים איפה? מסתכלים על אלישע. אנחנו מכירים את אלישע, ויודעים מה שהוא עשה, והוא, כן, והוא נשכב על זה, כן, החייאה, לא בדיוק מה ברור מה זה. הוא מרגיש את הילד המת בגוף שלו. פה זה משתנה. לכן כתוב והתמודד על הילד. לא כתוב התמודד על בנה, כן, והתמודד על הילד, פתאום זה נהפך לבן אדם. והתמודד על הילד שלוש פעמים, ויקרא אל השם ויאמר השם אלוהי תשוב נא נפש הזה על קרבו. לא בגלל שהוא הבן שלה, אבל אם אתה מחיה אותו לא בגלל שהוא הבן שלה, אז זה נכון מה? לכל הילדים מסביב. זה שינוי של תובנה. עד עכשיו זה היה בגלל שהוא הבן שלה והיא... בעלת הבית שלי וזורקת אותי עכשיו מהבית כי הבן שלה מת, כן? אבל אם עכשיו זה תשוב נא נפש הילד הזה, זה ולא בגלל שהוא הבן שלה, אז זה נכון גם לכל הילדים מסביב שמתו בזמן האחרון. זה המפתח של תחיית המתים שמדובר עליו. זה לשחרר, שתחזיר את המפתח של הגשמים. כי אם באמת אליהו אומר את הדבר הזה, כן? כן? אומר לו, מבין סוף סוף את הדבר, כן? אז זה בעצם אומר שהוא שחרר את המפתח של הגשמים. אנחנו נראה שזה לא כל כך מהר, הוא עדיין צריך שהקדוש ברוך הוא ידחף אותו, אתה יודע אם זה לא כל זה, אבל משהו בתובנה השתנה, בתודעה. זה הולך לאט, לאט לאט, זה התחיל עם הבשר ולאט לאט. וישמע אדוני בקול אליהו, ותשוב נפש הילד על קרבו ויחל. וישמע השם בקול אליהו, זה שהוא ישמע, הוא שומע בקול של אליהו. לא רק וישמע בקולו כמו שאנחנו מבינים שהוא עושה את מה שהוא אומר, אלא הוא שומע
את הדבר, את השינוי הזה בקול של אליהו. וישמע השם בקול אליהו, ואתה שוב נפש הילד, לא הבן, לא, כן, על קרבו. ויחי. ויקח אליהו את הילד, ויורידו מן העלייה הביתה, ויתנהו לאמו, ויאמר אליהו, ראי חי בנך. כן, זה בכלל משפט יפה, כן. התבלבלת, הוא לא... בכלל לא היה. כן, לא. ותאמר האישה אל אליהו, עתה זה ידעתי כי איש אלוהים עתה, ודבר אדוני בפיך אמת. זה בפסוק מאוד מוזר. כאילו מה? הוא עושה את זה עם הטוב, קד וצפחת, זה כל אחד יכול לעשות, זה לא אומר שום דבר. לחיות מתים זה באמת רציני. אז באמת דבר ראשון זה רציני. כמעט לא מצאנו נביאים שמחיים מתים. איפה עוד מצאנו? אלישה. אצל אלישה. מה עוד? איפה עוד מצאנו תחיית המתים? אלישה יש את הבן שלה. יש את העצמות שהוא נוגע בהם. ויש את העצמות שהוא נוגע, ויש את... כן. והאחרון זה הנביא מי... כן. הנביא, עצמות הנביא שנוגעות בעצמות אלישה. כן, זה שלוש תחיות המתים שהיו בתנ"ך. כן, שזה כמרא דנה, אם זה קרה באמת. שמה? כמרא דנה, אם יחזקאל. כן, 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 דנה, אם יחזקאל, אם זה כן היה, לא היה. כן, הרמב״ם. סתם, כי אנחנו אומרים את זה בברכת מחיי המתים, אנחנו תמיד אומרים, הוא מקיים אמונתו לישני עפר. כן, אני יודע, זה מין אמונה. תחיית המתים זה דבר שאף אחד לא ראה בגדול, בספציפית. מדברים על זה שיהיה תחיית המתים. חוץ ממי? מי ראה תחיית המתים? האנשים שהיו עם אליהו ואלישה. אנחנו. אנחנו ראינו תחיית המתים, נכון? אנחנו. הדורות האחרונים ראו תחיית המתים במובן הלאומי. במובן של יחזקאל. במובן של יחזקאל. כן? הוצאתי אתכם מקברותיכם עמי. אבל תחשבו, אלפי דורות באמת דיברו על תחיית המתים. זה אלישע הנביא, זה משהו זה, כאילו, אף אחד לא הבין על מה מדובר בו. או אליהו, כן. אז מה זה, הוא דבר, אז באמת, מה זה אתה ידעתי כי איש אלוהים אתה? מה, לפני כן לא ידע? הרי זה הדבר, היא קוראת לו איש האלוהים באת אליי, היא אומרת לו לפני שנייה. מה, לי ולך איש האלוהים באת אליי להזכיר את עווני. כן, והיא מזהה אותו בהתחלה, היא כבר אומרת לו, חי השם אלוהיך, והיא מבינה שזה... ברור שהיא יודעת שהוא איש אלוהים. כלומר, אז מה מתחדש לה? עד עכשיו אליהו היה מאוד אנוכי לכאורה. ועכשיו הוא פועל יותר לטובת הכלל, כאילו בדרך שלא... בסדר, אבל בפסוק, ותאמר האישה, אתה ידעתי כי איש אלוהים אתה. תשובה? אני כמובן מבלבל אתכם. למה? זה לא מה שהיא אומרת. אתה ידעת כי איש אלוהים יעתה, ודבר השם בפיך אמת. אה, למדנו מזה, שיכול להיות איש אלוהים, שדבר השם בפיו לא יהיה אמת. מה זה לא יהיה אמת? הנה מה שדיברנו מקודם. שאמת זה לא רק מידת הדין. אמת זה שזה צריך, שזה מידה אמצעית, שיש בה גם וגם. יש בה את שני הדברים. יעקב. בסדר? צריך גם ש... כן, יעקב, מידתו אמת, נכון? מידה אמצעית, ולכן, כל עוד הייתה מידת הדין, וזה, בסדר. זה, איש אלוהים זה ראינו, אבל דבר ש... את האמת לא ראינו. למרות ש... זוכרים איפה? איפה זה היה חסר האמת? מי לא אמר אמת? יונה. יונה לא אמר אמת. נכון? זוכר? לא, השם, השם, אל רחום וחנון, אר חפיים ורב חסד וניחם על הרע. יונה הוא זה שלא אמר אמת, לא במובן שלא אמר אמת, אלא במובן שהוא לא אמר את האמת. וצודק שהוא נקרא יונה בן אמיתי על שם אליהו הנביא, שדבר השם בפיך האמת. גם יונה מגיע לאותה מסקנה. כשאומרים שיונה בן אמיתי הוא היה בן של אליהו, אני לא יודע אם זה הכוונה ביולוגית, אבל יונה... רצה שמידת הדין, הקדוש ברוך רצה כמו אליהו. הוא תבע כבוד הבן, הוא תבע כבוד האב, אבל שניהם מה הם חשבו? שכן, שנינווה צריכה להיחרב. כן? עד הסוף. כאילו זה היה ברור, זה... לכן הוא מאוד חרה לו, שפתאום הקדוש ברוך הוא ככה התחרט בכזו קלות. אז בעצם יש סיפור חסידי כזה. על אדמו"ר הזקן, אני חושב, ש...
שהוא רואה שהבן שלו, שהוא יושב לומד תורה בחדר אחד, והבן שלו ישב לומד תורה בחדר ליד. ואז הילד, הצמח צדק נראה לי הילד, כן? אבל הילד בכה בחדר הרחוק. והבן שלו לא שמע. הוא קם, הוא החצה, הוא עבר דרך החדר של הבן שלו, והלך לשים את המוצץ, או להשתיק את התינוק שבוכה. ואז הוא חזור, הוא אמר לבן שלו שאם אתה לומד תורה, אתה לא שומע את התינוק בוכה, זה לא תורה. זה הסיפור, זה מכאן, זה ממש מכאן. כלומר, זה האמירה. אתה יכול להיות איש אלוהים, אתה יכול לעשות את הכל, אתה יכול לזה. אם אתה לא מבין את ההצהרה של הציבור, כן, אז זה דבר שם... כלומר, זה ההבנה, התובנה הזאת שעכשיו אלי נבטה בזה של אליהו, היא אותו דבר אנחנו רואים אגב גם אצל רשבי, אתם זוכרים, רשבי נכנס לצרוף את הכל, ואז הוא נכנס למערה, כן? וכתוצאה מזה שהוא נכנס למערה, בפעם השנייה שהוא יוצא, הוא כבר, הבן שלו עדיין שורף, אבל הוא כבר, כל דבר הוא כבר מתקן, יפה. אז בעצם אם אנחנו רואים את הסיכום של הדברים, היה פה מהלך שלושה שלבים שהקדוש ברוך הוא הוביל את אליהו לאט לאט אל ה... זה. נקרא עוד פסוק אחד כדי לשאול את השאלה בעצם, ואז זה. ויהי ימים רבים, ודבר אדוני היה אל אליהו בשנה השלישית לאמור, לך אראה אל אחאב ואתנה מטר על פני האדמה. מה קשה? לא, שלוש שנים אנחנו יודעים, היה בשנה השלישית, ראינו, שנה הוא היה בנחל קרית, שנה הוא היה באישה, מה בשנה השלישית, מתישהו, אני לא יודע. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת מטר. למה הוא מחכה לאליהו? הוא לא צריך את אליהו בשביל זה. נכון? אבל השאלה הזאת, זו שאלה שכבר היינו יכולים לשאול קודם. למה הקדוש ברוך הוא מחנך את אליהו? וזה, אם הקדוש ברוך הוא חושב. כלומר, מה שאנחנו רואים מכך, דיברתם מקודם, על אחרי, מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנביא, הקדוש ברוך הוא נותן לנביא באמת אחריות שהוא מוכן לקבל אותה. והוא מוכן ללכת איתו, כן, וזה, גם, וכשהוא לא חושב שהוא זה, אז הוא ידבר איתו עד שהוא יסכים. כן, להבדיל כמובן, אבל לפעמים אני, יש איזה מחנכת שמחליטה משהו, אני חושב שהיא החליטה משהו שהוא לא נכון, נותן לה גיבוי, נכון? נותן לה גיבוי, אני חושב שהיא טעתה, אני אסביר לה, או יחכה שהיא תראה שהיא טועה, כן, שזה לא הולך ככה. זה קורה הרבה פעמים, כן, היא מכניסה ככה לפינה את ה... נכנסת לפינה עם תלמידה, אני אומר, תשמעי, אולי לא כדאי להיכנס לפינה, ו... לפעמים עדיף להיות חכם ולא צודק. אליהו, אותו דבר, אליהו הוא הצודק, הוא מידת הדין, ככה. אז הסופה הקדוש ברוך הוא מראה לו שזה נכון, ובאמת אתה צודק מבחינת ויצר את השמיים ולא יהיה מטר, זה מאוד מאוד נכון. ובסופו של דבר אנשים מתים. ויש משהו שהוא מעבר לזה. יש כנראה איזושהי מידה שהיא מעבר. לא צריך, מידת הדין לא עומדת לבד בעולם, העולם לא עומד במידת הדין, בוא נגיד ככה. צריך גם חסד. והקדוש ברוך הוא מאפשר, נותן מקום לאליהו. וזה מדהים, כי באמת אנשים מתים, אנשים מתו. ברחובות ובחוץ, אבל יכול להיות שקדוש ברוך הוא מבין שגם נדחק אל הקיצוניות הזאת, כי המצב היה מאוד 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 קשה. אנחנו נבחן את דברי אליהו בפרק הבא, אנחנו נבחן אם באמת זה עובד. כלומר, אם אליהו נראה שגם, כמה קשה לו לשחרר, כן, הוא לא בקלות לשחרר את הגשם. כן, צריך לעשות מזה אירוע. וגם כשהוא עושה איזה אירוע, זה לא כל כך, זה לא בא בקלות, כן? אבל זה נראה את זה. וגם נראה מי צודק, מי לדעתכם צודק, הקדוש ברוך הוא אליהו, מי צודק? מה יביא באמת את עם ישראל לעבודת השם? אנחנו רואים שזה לא עובד. זה לא עובד. אז מי צדק? לא, גם אחר כך, גם אחרי המעמד של אליהו, כן, כן. אז מי צודק? אליהו. אליהו צודק. אליה, גם אחרי מעמד הר הכרמל, טוב, בוא נשאיר את זה, אבל נראה שזה ככה. העם חוזר לעבוד את הבית. כלומר, אז הקדוש ברוך הוא מבין שעדיין, כנראה, ועדיין, עדיין צריך להשתמש במידת הרחמים. מעניין. תראה, תובנות חינוכיות אדירות. כאילו, אתה מבין שזה לא יעמוד, ועדיין צריך להשתמש במידת הרחמים.